בוקר אור. את מגישה הצעת חוק בנושא הזה שאמורה לעשות מה? בעצם הצעת החוק שהולכת להיות נדונה ביום רביעי מעלה משהו מאוד מעניין שלא היה עד עכשיו. עד היום למשל התופעה הנוראית הזאת שהיא בעצם תופעה שהיא כבר הפכה אפילו למכת מדינה בדרום, בצפון, בכל מקום, כל בעל עסק כמעט מודע לה, עד היום הגדרה בחוק הייתה רק במידה והיו איומים, כלומר אם שלמה היום פתח עסק בנתניה כמשל, סתם דוגמה, עד היום, או בוא נגיד עד לאחרונה, גורם עברייני היה פונה אליו, או באופן ישיר, או באמצעות מישהו, איזשהו גורם ביניים, ומאיים. ואז שלמה היה צריך או נדרש לשלם דמי חסות. אבל הדבר הזה כבר לא עובד ככה. עבריינים הפכו להיות מתוחכמים יותר, אף אחד לא פונה, אף אחד לא מאיים. האווירה היא כזאת מאיימת שפשוט שלמה שפותח חנות מיוזמתו שואל את שותפיו או את שכניו למי צריך לשלם, וממש מיוזמתו הולך ומשלם, ולכן אין את החלק הזה של האיומים. ולכן בגלל שאין הגדרה היום בחוק שמדברת על סחיטה שאין בה איומים, כלומר אין נטילת דמי חסות בלי שיהיה את הסעיף הזה של איומים, לא ניתן היה להתלונן ולעשות משהו ולאכוף למעשה ענישה בהקשר הזה. מה שאני מציעה ויעלה ביום רביעי זה בעצם הגדרה ראשונית שיש דבר כזה נטילת דמי חסות ללא שיהיה את סעיף האיומים, בוא נגיד בצעד הראשון. ולכן שלמה שיזם את הפנייה ויזם את התשלום כדי שלא יישרף לו העסק, יוכל ללכת למשטרה ולהגיש תלונה, וגם המשטרה תוכל למעשה בפועל לאכוף את הדבר הזה וגם להעניש בעונשים מחמירים את גורם הביניים וגם את הגורם שמקבל בסופו של דבר את הכסף. וזה דבר שאני מאמינה שיעזור מאוד. האם זה יפתור את כל הבעיה? כמובן שלא. זה צעד ראשון. בואי נדבר, בואי נדבר על פתרון הבעיה. באמת, את מצביעה כאן על איזשהו חור בחוק, שכדאי מאוד לסתום אותו, ואפשר וצריך, ותסתמו אותו, ותעבירו עוד חוקים בכנסת, אבל הבעיה היא אכיפה. הבעיה היא אכיפה. אנחנו רואים מה קורה פה. כנופיות עושות ככל העולה על רוחן, בעלי עסקים נסחטים, בין אם מאיימים עליהם ישירות או לא, למי אכפת? מי בודק? מי אוכף? לא. שם הבעיה. אז זהו. אז קודם כל, תודה יעקב שאתה בכלל מעלה את העניין הזה. הסוגיה של לא רק פרוטקשן, אבל פשיעה בכלל, לא טופלה כראוי המון שנים. היא פשוט הוזנחה, וזה הפך, הממדים של התופעה הזו הפכו לפשוט בלתי סבירים במדינה ריבונית. היעדר המשילות הוא זועק לשמיים. וזה לא צעד או שני צעדים, זה לא מעטפת חקיקה, שאגב אתה מדבר על אכיפה, אבל גם החקיקה הייתה חסרה, למשל עונשי מינימום, שרק עכשיו אנחנו מכניסים לתוקפם, למשל בהחזקה, נסיעה ושימוש בנשק בלתי חוקי, שזה פשוט הפך להיות גם היא מכת מדינה. כמשל, עונשי מינימום שלמעשה נוטלים את השיקול דעת מהשופט, ובעצם מכריחים כהוראת שעה לפרק זמן מסוים את השופט לומר, בין אם אני רוצה ובין אם לא, אתה יושב בכלא X שנים. זה דבר אחד. אבל מעבר למעטפת החקיקה שלוקחת זמן, יש את עניין האכיפה כמו שאתה אומר, וזה 2.4 מיליארד שקלים שתוקצבו בתקציב האחרון על ידי הממשלה הנוכחית, מה שלא היה בעבר, רק להתמודדות עם הפשיעה והאלימות בחברה הערבית. זה מעבר לכל היתר. שכל היתר זה בעצם גם בעיות עומק שמביאות לפשיעה, והן לא מיידיות, כמו חינוך, תשתיות, חינוך בלתי פורמלי וכיוצא בזה, שכמובן כל הדברים האלה, תעסוקה, מאוד משפיעים גם, אבל הם לטווח ארוך. העניין של השיטור, התקנים, בכלל כל הנושא של האמצעי לחימה, כל הדברים שעולים כסף, בעזרת השם עכשיו שתוקצבו, אנחנו נצטרך לתת למשרד לביטחון פנים וגם לסגן השר
סגלוביץ' שמונה כפרויקטור על ידי ראש הממשלה לטיפול נקודתי במשפחות הפשע, לפחות הזדמנות או זמן קצר, כן לטפל בסוגיה המאוד מאוד מורכבת הזו. כן, את יודעת, זה לא רק בעיה של המגזר הערבי, הפרוטקשן. בוא נגיד שכל הפשיעה, אני אומרת כבר שנים, אני לא התחלתי להתעסק עם זה רק בכנסת, פשיעה זה לא דבר שהוא תחום למגזר כזה או אחר, לא משנה גם אם התופעה הזאת היא בהחלט יותר ברורה ויותר קיימת כיום בחברה הערבית, יש לה זליגה, הדבר הזה הוא לא מכבד גבולות, מכבד טריטוריה גיאוגרפית. פשיעה, מה שנקרא, מרימה ראש ברגע שלא אוכפים את החוק נגדה, לא עושים, לא מורידים לה את הראש בלשון העם, היא זולגת, היא זולגת, היא נהיית חצופה יותר, הפשעים נעשים באור יום, ללא כיסוי פנים, פתאום העבריינים הופכים למלכי הרחוב, וזה מה שקורה למעשה. ולכן הדבר הזה בעצם משפיע על החברה כולה, בבאר שבע למשל כבר אנשים פשוט מפחדים. ולא רק שם. אני מודה לך, חברת הכנסת לנדה, תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה רבה גם לכם, יום טוב.